ספרי שזה הבריכה של המלון. טוב. יאללה, עכשיו דודו נכנס למים. כל הכבוד, דודו. אתה ממש מדהים, מדהים. עשית לנו את הטיול. ממש כיף להיות בחברה שלך. ואתה מקסים, מקסים. ואני מאחלת לך עם רינה רק אושר ובריאות. ותראה רק נחת מהחיים, ותעשה חיים כמה שאתה יכול. ואוהבים אותך, כל הקבוצה אוהבת אותך. סבבה. אחלה, ממי. תהנה, רק תהנה. יאללה, חבל שזה עוד מעט הולך להיגמר, אבל לא נורא. אני מקווה שבטיול הבא תהיה איתנו, ותעשה אותו הדבר מה שעשית הפעם. ואני מאחדת לך את כל הטוב שבעולם. בטח, התחלנו בגנפור. תחצי על האדום. על האדום? על הקו. מה הוא אומר? תלחצי על מה? מה הוא אמר? לחצן אדום. לחצן אדום, הוא אומר. איפה אני לא רואה? תמונה, מצלימה. רגע, כאן.